האוצר מעבר לנהר. ברונו הוא האיש הרע, הטיפש של הסרט. בגלל ברונו מעצבן הזה לא תהיה לנו יותר ספרייה. אז נוצר בינינו מאבק, ובמאבק הזה אני צריך לסבול המון המון דברים, כמו את השפם הזה שאני צריך לגדל, ופאה שישימו לי, והם מפילים אותי ודוחפים אותי. בלה. בלה היא העוזרת של ברונו. היא גם קצת מאוהבת בו, והיא גם מדברת בקול קצת. את שומעת דיבורים? כן. מי מדבר? אתה! חוץ ממני! אני! רוצים לדעת עוד על ההרפתקאות של ברונו ובלה? בואו לצפות באוצר מעבר לנהר. ברונו יש ראש! בקולנוע,